לכל החיילים, אני רוצה לומר משהו. שבוע הבא זה יום השואה. אני בדרך כלל משתדל, בתשעה באב, ללכת ליד ושם, או למקומות כאלה, וכל פעם אני מזדעזע, אי אפשר בכלל להכיל את הנוראות של השואה, וכל מה שאנחנו יודעים, זה הרי זה קצה קרחון ממה שהיה באמת. כל זה קרה, כי פשוט לא היה מי שיגן עלינו. אני מדבר בצד המעשי, לא מדבר בצד הרוחני, בצד המעשי. פשוט היינו, לא היה צהל, לא הייתם אתם. הרי זה ברור לכולנו, שאם לא היה היום צהל, הערבים מסביב היו עושים בנו לא פחות ממה שעשו הנאצים עם מחשימם. כן, זה ברור לחלוטין, אנחנו יודעים מה הם עשו כשהיה להם אפשרות. וזה שהיום, ברוך השם, יום השואה זה רק טקס, וזה לא משהו אמיתי, זה בגלל שאתם, אתם מתגייסים, הולכים, ישנים בתנאים לא נוחים, מתרחקים מהמשפחה, מהבית, מקריבים, מקריבים הרבה. דעו לכם, אתם התשובה האמיתית ליום השואה. אתם התשובה האמיתית לכל מי שחושב עלינו מחלותינו, וגם בדור הזה, כמו אז, גם בדור הזה, יש אלה שחושבים מחלותינו, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא בתקופה הזאת מכה אותם, מכה את האיראנים בצורה כל כך נוראה, מסמת, הם עושים את כל הטעויות שבעולם, והולכים ומתרסקים. אבל זה לא פותר אותנו. יש מצווה אחת של עלינו, תמחה את זכר המלאק, ויש גם כן הבטחה של הקדוש ברוך הוא, כי מחו ימחה את זכר המלאק. הוא עושה את שלו, אנחנו צריכים את שלנו לעשות. ואולי זה קשור. כשאנחנו עושים את שלנו, הוא עושה את שלו. היא רצון שכל מי שחושב עלינו רעה, הקדוש ברוך הוא יפר רצתו וקלקל מחשבתו. חרבם תבוא בליבם וקשתם תשבנה, והשם ישמור עליכם, ישמור צאתכם ובואכם מעתה ועד עולם. חזקו ואימצו.